אני לא רוצה עוד טיול. לא לסחוב תרמיל כבד במעלה תלול, לא תצפית משמימה בסוף מסלול, עם מורשת קרב מגבורתו של רפול. אני גם לא מעוניינת בטיסה לחול. 10 מדינות בשבועיים עם סופש באיסטנבול. זה לא מדבר עליי חופשה בקלאב אין, הכל כלול עם בופה חופשי ליד הסווימינג פול. מה שאני כן רוצה, זה חתול. חתול לא צריך לדאוג לחדש את הדרכון. הוא לא פותח תיק בעמדת הביטחון ולא נדחק בצפיפות בין מיליוני מתרחצים לחופי הים התיכון. הוא לא יישרף בשמש, לא ישתעמם בקניון, לא יאחר את הרכבת ולא ידאג מאיפה להשיג מזון. הוא עושה רק מה שבא לו, שזה בדרך כלל לישון. חתול לא פותח קופת גמל, לא חוסך ללימודים של הילדים, הוא מובטל כל החיים, ואיכשהו גם בוס ויש לו עובדים. חתול עושה את צרכיו בגינה ומאשים בזה את הכלב של השכנה. הוא נקי בלי להתקלח וסבע בלי לצוד. הוא אגואיסט חסר תועלת, אבל מאוד מאוד חמוד. והוא יכול להעביר יום שלם בלי לעשות שום דבר בכלל. ובערב, אם יתחשק לו, הוא יפיל מהשולחן הברטל. והוא לא דואג לפנסיה. כי אין היגיון לעבוד עד שאנחנו זקנים. והוא לא מתכוון לחיות יותר מ-16 שנים. תגידו, זה רק אני? או שזה באמת לא נשמע הגיוני? שכשסוף סוף אנחנו יוצאים לפנסיה, איפשהו שם בין גיל 65 ל-69, כבר לא נשאר הרבה זמן לכלום שזה פשע. ואני מתנצלת בפני כל הפנסיונרים שנועצים בי עכשיו מבטים חודרים, אבל אני כבר בת 37, ואין לי כוח להרים את עצמי מהספה לעוד טיול מעמק הנהר או מים עד גבול. צועדת ומללה ומתלוננת לעצמי חרישית, שהילדים לא ישמעו כי צריך לתת דוגמה אישית. אבל כל פסיעה בשבילי זה מאבק. ומה אני אגיד לכם? החתול צדק. בהכל. אני קוראת לכולם לצאת מיד לחופשה. גם מי שלא יכול. בואו ניקח לעצמנו זמן, אפילו בקטן, כדי להשלים שעות שינה ולהיפטר מקרציות, להרים את האף ופשוט להיות. ואם בערב, סתם ככה, בלי שום סיבה בכלל, תשרה עלינו המוזה, אולי גם ננפץ אגרטל.